אני הגעתי לחנות בשעה 9:30, הכנתי לי סנדוויץ', דלת, לא, שכחתי לסגור את הדלת. הכנסנו שני שוטרים, אנחנו נותנים לך דוח על 5,000. אני אומר למה? הוא אומר לי, כי הדלת פתוחה. הוא אומר, אבל אין לקוחות, אין אף אחד. גם יש שולחן פה קדימה, שלא ייכנסו אנשים. אתה מקבל דוח. מפה לשם התחילה להתפתח קצת איזה, צעקתי קצת, אמרתי לו, מה לדוח? פתאום התחיל לתנפל עליי, אני שם לך אזיקים, כולם בא להתפרנס מוכר ב1,000 שקל ביום. אם לא הבעל הבית שלנו, של רשת פליפל בריבוע, אם לא הוא שעוזר לנו להתקיים, אנחנו לא יכולים, גם ככה, מצב קשה, מדינה מבטיחה כסף, אין כסף, להוריד שכירות, לא מורידים לנו, 15,000 צריך לרדת לי ביום ראשון, לא יודע מאיפה להביא את הכסף, מצב על הפנים, בא לתת לי דוח ועוד מרביץ לי. מה קרה במכות שהם בסלוחה? הנה, בבקשה, תראה. בבקשה. פה, טייזר, הוא עושה לי טייזר, בן אדם בן 50 מול הבן שלי, ילד. ילד בן 18 מול הבן שני, צריך לראות את אבא שלו מקבל מכות. חוץ מהמכות, גם בזה, באקדח, הם ירו בך? גם עם הטייזר, בבקשה. תראה. עם הטייזר גם. השתוללת, התפרעת, או שדיברת את המפך? לא, מה זה דיברתי? התלעמות של על מה הוא שם לי 5,000 שקל קנס, על מה? הוא אומר לי, כי הדלת שלך פתוחה. אני אומר לו, 20 סנטימטר, מה אתה רוצה? אין אף אחד, 9:30 בבוקר. רוצה להתפרנס. עושה רק משלוחים, עובד לפי הנועל. לפי הנועל אני עובד. מראה לו אישור, יש לי אישור, שרק משלוחים מותר לנו לעשות. יש לי אישור מהרשת, רק משלוחים מותר לעשות. אישור מעבר, אישור הכל, בבקשה. אישור מעבר, אישור הכל, רק משלוחים עושה. על זה הוא בא. אתה יודע, המשטרה אומרת שאתמול הם היו אצלך, הייתה התקהלות שם, והם נתנו לך עזרה. והיום הם חזרו לשם, וראו שוב פעם התקהלות, ואז התחיל הבלגן. שקר וכזב, הכל מצולם. יש לי סרטונים, הכל מצולם. אנחנו היינו לבד בחנות. זה מרכזון שיש בו מלא חנויות, הלכו אנשים במעבר, לא קשור אליי בכלל. לא קשור אליי. אז לא הייתה היום שום התקהלות שם בכניסה, בחנות עצמה? לא הייתה שום התקהלות, הכל מצולם. לא היה, הוא גם אמר השוטר, לא היה לך אף אחד בחנות. הוא גם אמר, אז למה אתה מרביץ לי? למה? אתה רוצה שאני אראה לך את זה? אני אראה לך. עצרה אותך המשטרה? עצרה אותי המשטרה. ולחקרו אותי עד שהעורך דין בא ושחרר אותי. הבנתי שחררת למעצר בית. יש מעצר בית, כן. 4 ימים, לא נותנים להתפרנס, גם נותנים מעצר בית. על מה? מה המסקנה שלך? המסקנה שלי שצריך לסגור את כל העסקים. לא צריך להתפרנס, רוצה לסגור, לא רוצה להתפרנס, לא רוצה. לא רוצה. כבר אין כוח, אין כסף שלם את זה, רק חובות מצטברים, אחד עוד ועוד חובות ועוד חובות ועוד חובות ואין כסף. בקושי עושים 1,000 שקל ביום בקופה, הוא רוצה לשים לי 5,000 שקל. על מה? תגיד לי אתה, על מה? שדלת פתוחה, הוא אומר לי, הדלת שלך פתוחה, על זה אני שם לך 5,000, אבל אתה ראית אותי, אני אומר לו, אני הבאתי סנדוויץ', שנכנסתי לחנות אז לא סגרתי את הדלת. בשביל זה אתה אומר? חשוב לציין שרשת פלאפל בריבוע פועלת במשך כל תקופת הסגר על פי הנחיות, כך ההנחיות שהיא מוציאה על הזכיינים נגזרות מהוראות משרד הבריאות ומהוראות הממשלה. באירוע היום בשוהם היו שוטרים שפעלו בחוסר רגישות, באלימות יתרה, והפעילו כוח לרבות שימוש במכשיר הטייזר שלא לצורך. אנחנו מתכוונים בימים הקרובים להעביר את כל חומרי לבקש להעביר את כל חומרי החקירה למחלקה לחקירות שוטרים, כולל חומרים שהצטברו אצלנו שמעידים על כל מה שאמרתי. גם דוח, ככל שהשוטרים חושבים שהוא צריך לעניין, לא צריך להסתיים באשפוז בבית חולים.